טוב, תודה לדוקטור דלילסקו, ועכשיו ירצה דוקטור שימוני על השתלות מהחצם. ערב טוב לכולם. אני לא אדבר על השתלות מהחצם בתסמונת ביוליטיס פלסטית, אבל בחרתי להקדיש את החלק הראשון של ההרצאה, להסביר מה זה השתלת מהחצם בכלל, איך זה עוזר, ואחר כך נדבר למה זה עוזר לחולים עם תסמונת מיוליטיס פלסטית. אז זה מח העצם, האיבר שנמצא בתוך העצמות, העצמות של האגן, העצמות הארוכות, חוליות עמוד השדרה, ומח העצם, מה שהוא עושה, כמו שראיתם בהרצאות הקודמות, מייצר את כל שורות הדם, וכך זה נראה תחת המיקרוסקופ. אנחנו רואים את קוריות העצם וביניהם את הרקמה שיוצרת את הדם. מבחינת השתלות מהחצם אנחנו מבחינים לפי סוג התורם, בין השתלה עצמית, שבו החולה עצמו תורם את מח העצם לעצמו, השתלת מח עצם מתאום זהה, או השתלה סינגנאית, שזו השתלה ממח עצם של מישהו שהוא למעשה זהה לך, זה כמו השתלה עצמית במידה רבה, זה די נדיר שיהיה לחולה אח שהוא תאום זהה לו, והשתלת מח עצם מתורם, שבאופן טבעי ב-MDS אנחנו נתרכז בסוג הזה של ההשתלות. השתלות מח עצם התפתחו מאוד בשנים האחרונות, סך הכל זה טיפול די חדש, אנחנו רואים ש... השתלות מח עצם עצמיות התחילו למעשה לעלות רק בשנות ה-80 המאוחרות, השתלות מתורם, השתלות הלוגנאיות התחילו קודם, אבל העלייה הגדולה בעיקר בהשתלות מתורמים זרים התחילה בעשור האחרון. למה נרצה להשתיל לחולה מח עצם? אז קודם כל נרצה לעשות את זה במצבים של כשל של מח העצם של החולה. אם לחולה יש מחלה כמו אנמיה פלסטית, מחלה שמח העצם לא מתפקד, אז הגיוני שנרצה לתת לו מח עצם ממישהו אחר. כנ"ל במחלות אחרות שמח העצם לא מתפקד. אבל רוב החולים שעוברים השתלת מח עצם עוברים את ההשתלה לטיפול במחלות ממאירות של מערכת הדם, כמו לויקמיה, MDS שהיא מחלה דומה, ולימפומה וכולי. למה זה? איך השתלת מח עצם מצליחה לעזור בריפוי של ממאירויות המטולוגיות ו-MDS בכלל זה? קודם כל על ידי זה שהשתלת מח עצם מאפשרת לתת לחולה כימותרפיה במינון גבוה. עם כימותרפיה במינון גבוה אנחנו הורסים את מח העצם את החולה, אבל גם את מח העצם הבריא, ולכן לאחר טיפול שכזה אנחנו חייבים לתת לחולה מח עצם חדש כדי לחדש את ייצור הדם. אבל הסתבר שזה לא הדבר היחיד שעוזר בהשתלת מח עצם מתורם, אלא גם שמח העצם של התורם מכיל מערכת חיסון חדשה. מערכת החיסון יש בה יכולת להילחם במחלה של החולה על ידי מה שנקרא אפקט השתל כנגד המחלה. השתל בעצמו נלחם כנגד המחלה, הוא חלק מהריפוי של המחלה. השקופית הזאת קצת מפורטת משווה בין השתלה עצמית להשתלה מתורם. והשתלה עצמית היא יחסית זמינה, אפשר לעשות אותה לכל אחד, כמעט. השתלה מתורם אנחנו צריכים תורם מתאים, ותכף אני אראה איך אנחנו מתאימים את התורם. והשתלה מתורם עצמית אין התנגשות בין השתל לבין החולה, כיוון שזה של החולה, אבל בהשתלה מתורם קיים מצב שהחולה עלול לדחות את השתל, זה די נדיר, שכיח יותר שהשתל עלול לתקוף את החולה. זה שכיח מאוד. ולמעשה מהווה את הסיבוך העיקרי של השתלות מח עצם, אנחנו צריכים לתת תרופות כדי למנוע את זה. בהשתלה מתורם, גם ההתאוששות של מערכת החיסון היא יחסית איטית, ולכן בגלל כל הסיבות האלה, הכשירות להשתלת מח עצם הקלאסית, הרגילה מתורם, הייתה כל השנים עד גיל 55 בלבד. אבל כפי שנראה בהמשך, עם ההתקדמות בשיטות של השתלת מח עצם, אנחנו יכולים להשתיל אנשים גם בגיל מבוגר בהרבה, וחולי ה-MDS שרובם מבוגרים יותר מהגיל הזה יכולים לעבור את ההשתלה, אבל צריכים לדעת באיזה אמצעים לעשות אותה. היתרון כאמור של השתלה מתורם, בניגוד להשתלה עצמית, הוא באפקט של השתל כנגד המחלה. איך אנחנו בוחרים איזה סוג של השתלה לעשות, השתלה מתורם או השתלה עצמית? אנחנו עושים את זה, בוחרים לפי הגיל והמצב הכללי של החולה. האם יש לו תורם, ותכף נראה איך מוצאים תורם, לפי סוג המחלה. חולים עם לויקמיה ו-MDS, אנחנו נוטים כמובן להשתלה מתורם, כיוון שהמחלה נובעת ממח העצם ויש פחות היגיון בלהחזיר לחולה את המח העצם של עצמו.
כמו כן, במחלות האלה יש אפקט חזק יותר של השתל כנגד המחלה. כאן אנחנו רואים בשקופית הזאת את התוויות, את הסיבות שבהן נעשו השתלות מח עצם, במקרה בשקופית הזאת בארצות הברית בשנת 2009. אנחנו רואים בירוק את הסיבות להשתלת מח עצם מתורם. אנחנו רואים שהסיבה השכיחה ביותר הייתה AML, או לויקמיה מילואידית חריפה, ואילו במקום השני, ALL, ומאוד קרוב אליו ה-MDS. זאת אומרת, MDS היום הולך ותופס מקום יותר ויותר נרחב בהשתלות מח עצם, וזה עוד בארצות הברית, ששם עד לאחרונה חברות הביטוח לא אישרו השתלות מח עצם, חברת הביטוח העיקרית, המדיקר, לא אישרה השתלות מח עצם לחולים מבוגרים עם MDS, ולאחרונה הם כן נכנסו לנושא הזה, ויש עלייה גדולה בכמות ההשתלות ב-MDS. מהם השלבים של השתלת מח עצם שהחולה עובר? קודם כל, אנחנו צריכים לקבוע את הסוג של המחלה, אם היא מתאימה או לא מתאימה להשתלה, והאם החולה כשיר לעבור את ההשתלה. דבר שני, צריך למצוא לו תורם. תכף נראה איך עושים את זה. אחרי שמוצאים את התורם, צריך לאסוף את מח העצם מהתורם, להכין את החולה להשתלה, על ידי הטיפול המכין להשתלה, לעשות את ההשתלה, ואחר כך יש תקופה שבה אנחנו מזהים, מונעים ומטפלים בסיבוכים הקרובים והמאוחרים שלאחר ההשתלה. אז מציאת התורם. מציאת התורם נעשית לפי מערכת סיווג הרקמות. מערכת הסיווג, סיווג הרקמות זה קוד של חלבונים שנמצא על התאים של הגוף, והוא מציין את האופי של הרקמה. יש לנו 12 חלבונים כאלה חשובים, 6 אנחנו מקבלים מכל הורה, הם מרוכזים כולם על קרומוזום 6, כיוון שאנחנו מקבלים חצי מאבא וחצי מהאימא, הסיכוי שאח יהיה מתאים בסיווג הרקמות הוא 1-4. אם יש אח אחד, אם יש יותר אחים, הסיכוי הולך ועולה. סך הכל בחברה המערבית, ל-30% מהחולים אנחנו מוצאים אח שהוא יהיה מתאים. זאת אומרת של-70%, או כמעט 70%, אנחנו לא מוצאים אח מתאים בקרב המשפחה, ואז אנחנו צריכים לחפש תורם זר. ל-40% מכלל ה-70% האלה אנחנו יכולים למצוא תורם זר שהוא מתאים לגמרי בסיווג הרקמות, ול-25% שנותרו אנחנו צריכים ללכת על מה שנקרא השתלה אלטרנטיבית, שזה השתלה שיכולה להיות מתורם זר שהוא לא מתאים בצורה מלאה, השתלה ממישהו שהוא, מבין משפחה שהוא רק חצי מתאים, והשתלה שמדברים עליה יותר ויותר בשנים האחרונות, השתלה מדם טבורי. השתלה מדם חבל הטבור, כן. מבחינת מאגרי התורמים בעולם הלכו ועלו מאוד בשנים האחרונות. אנחנו רואים פה בשנת 2011 כמעט 20 מיליון תורמים פוטנציאליים שרשומים במאגרים השונים בעולם. ואנחנו, כמו כל מרכז, חשופים לכל התורמים האלה. כל התורמים האלה נמצאים מאיפה שהם לא נמצאים על רשת מחשבים אחת. וכשאנחנו מכניסים את סיווג הרקמות של החולה שלנו למערכת, אנחנו רואים איפה יש תורם פוטנציאלי בעולם. ואז אנחנו יכולים לפנות אליו ולהשיג לחולה שלנו תורם. מה אנחנו לוקחים מהתורם? אנחנו במשך השנים ההשתלה הייתה השתלה של מח עצם, כמו שאתם רואים כאן, היו לוקחים את התורם לחדר ניתוח, שואבים ממנו מח עצם מעצמות האגן, בערך ליטר של מח עצם, ואת זה היו נותנים לחולה. הרבה מכם פה מגיבים ב... אי נוחות על הפרוצדורה הזאת, כפי שאני רואה, אבל זה באמת לא כל כך נורא. זה קצת כואב לתורם, אבל באמת זה לא כל כך נורא. בין אחים, בוודאי אחים מוכנים לעשות את זה, וגם תורמים זרים עשו את זה עבור אנשים שלא מכירים בכלל. אבל היום אנחנו עושים את זה פחות, והיום אנחנו אוספים בעיקר את מח העצם בעזרת מכשיר שנקרא מכשיר אפרזיס, כמו מכשיר שתורמים טרומבוציטים לבנק הדם. מתחברים למכשיר הזה בשתי הידיים, אדם נכנס למכשיר, זה צנטריפוגה כזאת שאוספת את תאי האב שאנחנו צריכים ומחזירה את אדם ליד השנייה. והנה כאן אדם הטבורי. מה זה אדם הטבורי? אדם הטבורי זה דם שנמצא בשליה, דם שאין לו שימוש, הוא הולך אחרת לפח, אבל אדם הטבורי עשיר בתאי אב, ואפשר להשתמש בתאי האב האלה כדי לעשות השתלת מח עצם.
מתי אנחנו בוחרים בדם טבורי? קודם כל בילדים הדם הטבורי יכול להספיק, במבוגרים אנחנו בוחרים את זה כאלטרנטיבה למי שאין לו תורם שהוא תואם בצורה מלאה, וזאת בגלל שהדם הטבורי הוא יחסית לא בשל, הוא תוקף פחות את החולה, ולכן אפשר להשתיל דם טבורי גם בהתאמה שהיא לא מלאה לחלוטין. זה היתרון שלו. החיסרון שלו זה הכמות הקטנה יחסית של תאי האב, שהיא מספקת בעיקר לילדים, אבל גם למבוגרים שהם משקלם מתאים. אז ראינו את השלבים של השתלת מח עצם, עכשיו נראה איך אנחנו, איך עושים את זה בחולי MDS. אז קודם כל, דיברנו על קביעת ה... לפני זה, נדבר על עוד נושא לפני זה, והוא על, אחרי איסוף מח עצם, אנחנו בוחרים את הטיפול המכין להשתלה. הטיפול המכין להשתלה, המטרה שלו היא להרוס כאמור את מח העצם של החולה. להרוס את הממירות שלו, את הלויקמיה או בנושא של MDS, להרוס את התאים של ה-MDS כדי להכניס אחר כך תאים בריאים. הטיפול המכין גם חשוב כדי לדכא את מערכת החיסון של החולה ולאפשר את קליטת השתל. ואכן כך עשו כל השנים, זה היה נקרא טיפול מיילואבלטיבי, טיפול שהורס לחלוטין את מח העצם. טיפול שמבוסס על כימותרפיה במינון מאוד גבוה ואו קרינה לכל הגוף במינון מאוד גבוה. אבל הטיפול הזה הוא קשור ברעילות יחסית גבוהה לחולים מבוגרים. הוא מיועד לחולים, בעיקר לחולים צעירים, וחולים במצב גופני טוב. אבל רוב חולי ה-MDS וגם רוב חולי הלויקמיה הם חולים מבוגרים, ולא יכולים לעמוד בטיפול הקלאסי הזה. אבל ברגע שגילו את החשיבות של אפקט השתל כנגד המחלה, ברגע שגילו שהשתל בעצמו נלחם במחלה, באו והמציאו שיטה של השתלה שנקראת reduced intensity, או השתלה במינון מופחת, שהיא מתבססת על כימותרפיה במינון יותר קטן, כזה שגם אנשים מבוגרים יכולים לסבול, מתוך מטרה לאפשר את קליטת השתל, והשתל בעצמו יילחם במחלה. וההשתלה הזאת היא יעילה בעיקר במחלות או שהחולה נמצא בהן בהפוגה, או שהמחלה היא מחלה שמתקדמת באיטיות, שהיא מחלה יחסית שקטה. למעשה השיטה הזאת עשתה מהפכה בכל הנושא של ה-MDS. כיוון שהשתלות ב-MDS היו מאוד קשות, מאוד רעילות לחולים, גם בגלל שהם חולים מבוגרים, גם בגלל עודף הברזל שיש לחולים האלה בגוף, גם בגלל טיפולים קודמים שאולי החולים האלה קיבלו, בעזרת השיטה הזאת אפשר לעשות השתלה גם לחולים מבוגרים יותר, חולים יותר, וזה הביא להגדלה מאוד ניכרת במספר ההשתלות שאנחנו עושים, כי עושים אותם גם לחולים יותר מבוגרים. לאחרונה אנחנו פותחו גם שיטות של טיפולים לא מופחתים, אבל יותר נסבלים. זאת אומרת, טיפול גבוה מינון, טיפול במינון גבוה, אבל עם רעילות נמוכה. ואת זה תכף נראה כמה זה חשוב בנושא של MDS. זאת אומרת, זה טיפול שהוא עדיין טיפול מאוד חזק, אבל הרעילות שלו היא יחסית נמוכה, ואפשר לתת אותו גם לחולים מבוגרים. זאת אומרת, טיפול שהוא דומה לטיפול קטן המינון, אבל הוא יותר אינטנסיבי, והוא עשוי להועיל יותר. אני אדלג על הקטע הזה ואראה לכם רק שפה את השקופית, שוב מארצות הברית, את מספר ההשתלות שנעשות לפי המינון המלא, החזק, והמינון המוחלש. ואתם רואים שזה מה שנעשה כל השנים, בעיקר מתאים לאנשים צעירים, ואם אנחנו הולכים ל-reduced intensity, פתאום אנחנו רואים פה השתלות לאנשים מעבר לגיל 70. במקרה הזה זה 2006, 50 חולים שדווחו למאגר האמריקאי מעבר לגיל 70, ואנחנו לבד עשינו בעשר השנים האחרונות כמעט 100 חולים בגילים האלה, של מעל 65 ובערך 50 חולים מעל גיל 70, והראינו שבשיטות האלה, גם לאנשים שמעל גיל 70 אפשר לעשות את ההשתלה, והרעילות שלה היא לא יותר מאשר באנשים צעירים יותר, בתנאי שיודעים איך לעשות את זה. הסיבה היא בעיקר שאנשים המבוגרים, כמו שאמרתי, בגיל מעל 60, 70, אתם רואים פה בעקומה הצהובה את הרעילות של ההשתלה. הרעילות מאוד מאוד גבוהה להשתלות מח עצם הרגילות מהגיל הזה, אבל באנשים צעירים זה אותו דבר, הם יכולים לסבול את המינון הגבוה, אבל באנשים מבוגרים הם לא יכולים לסבול את זה, וכן יכולים לסבול את המינון המופחת. השתלת מח עצם נעשית אחרי שנותנים את הטיפול למכין במשך כשבוע, ואחרי זה השתל תולים אותו כמו אירועי דם או נכנס דרך הווריד,
לתאי מח העצם, תאי האב, הם תאים חכמים, הם יודעים למצוא את דרכם, הולכים למח העצם ואחרי בערך שבועיים הם מתחילים ליצור את הדם בחולה. מהם הסיבוכים של הפרוצדורה הזאת? זה בכל זאת פרוצדורה די מורכבת, והסיבוכים שלה קשורים בעיקר לרעילות של הטיפול המכין, שעליה אנחנו דיברנו, וזה בשלב הראשון. בשלב המאוחר יותר, הסיבוך העיקרי של השתלת מח עצם הוא מחלת השתל כנגד החולה. אמרנו שהשתל יש בו מערכת חיסון חדשה, והיא יכולה לתקוף את המחלה, זו הדרך שבה חולים מבריאים אחרי השתלת מח עצם, אבל לפעמים בדרך גם תוקף את החולה וגורם למחלה שנקראת מחלת השתל כנגד המאחסן או GVHD, מחלה שאותה אנחנו מנסים על ידי תרופות שונות למנוע, שהיא הסיבוך העיקרי של ההשתלה. אחרי ההשתלה יש גם תקופה מסוימת שהחולה במצב של דיכוי חיסוני ויש בו נטייה לזיהומים, וכמובן בכל המחלות ההמטולוגיות, גם לויקמיה וגם MDS, קיים סיכון להישנות של המחלה אחרי ההשתלה. אלה הם האויבים של החולה אחרי ההשתלה. אז אם נחזור ל-MDS, את השקף הזה ראיתם את העלייה הדרמטית בהשתלות ב-MDS, עד כדי כך שזה כבר מקום שלישי, שני שלישי בהשתלות בעולם. מה התוצאות? אנחנו רואים כאן את התוצאות של המאגר האמריקאי שמרכז אלפים של חולים. אנחנו רואים פה כמה אלפי חולים שהושתלו, ובגדול לכלל החולים סיכויי ההצלחה הם בסביבות 40-50%. מה זה הצלחה? סיכויי הריפוי הם 40-50%. מה קרה לאחרים שלא הבריאו? חלק מהם המחלה שלהם חזרה, וחלק מהם קראו להם סיבוכים שקשורים להשתלה. אבל עדיין כ-40-50% הצליחו להבריא לגמרי מהמחלה הזאת. אז בואו נראה את שלבי השתלת מח עצם שדיברנו עליהם, ואיך אנחנו מתאימים אותם לחולי MDS. קודם כל, קביעת האינדיקציה והכשירות לעבור השתלה. איזה חולי MDS אנחנו חושבים שהם מתאימים להשתלה? אז את הקלסיפיקציות אנחנו שמענו מדוקטור מרקל. חולה עם MDS, שאנחנו לפי המדדים, הכלים שהיא דיברה עליהם, אנחנו חוזים שהמחלה שלו היא מחלה שלא מאפשרת חיים ארוכים, שהיא עלולה להתקדם במהירות ללויקמיה, אלה החולים הקלאסיים המועמדים להשתלת מח עצם, בדומה לחולים עם AML, עם לויקמיה מילואידית חריפה. חולים אחרים, חולים שאולי אין להם MDS עם פרוגנוזה רעה, אבל יש להם ירידה קשה בשורות הדם, או קשה במיוחד, או שהיא מסכנת חיים. למשל, חולים שיש להם טרומבוציטופניה, כמות תסיות מאוד מאוד נמוכה ונטייה לדימום, ואין דרך אחרת להעלות להם את התסיות. חולים כאלה הם מועמדים גם כן להשתלת מח עצם. חולה שתלוי בהרבה מאוד מנות דם, והוא לא מגיב לטיפולים, ואי אפשר לתת לו אינסוף מנות דם, כי כמו ששמעתם מדוקטור דנילסקו, זה מתן של אירועי דם בכמות גדולה כשלעצמו מסכן את החיים. גם אלה חולים שהם מועמדים להשתלת מח עצם. הם חולים צעירים במיוחד, אנשים צעירים, ילדים, אין כמעט MDS בילדים, אבל יכול להיות. MDS יכול להיות גם לאנשים צעירים. באנשים כאלה, גם אנחנו, הנטייה שלנו לעשות השתלת מח עצם מוקדם במהלך של המחלה, היא ברורה. אז קבענו את האינדיקציה שהחולה שלנו צריך לעבור השתלת מח עצם, חיפשנו לו תורם, אספנו, החלטנו שנאסוף, איך נאסוף את התורם. עכשיו אנחנו באים לתת את הטיפול המכין להשתלה, כפי שדיברתי. אנחנו יכולים לבחור האם החולה הזה אנחנו רוצים לתת לו השתלה מיאלואבלטיבית, השתלה קלאסית במינונים מאוד מאוד גדולים של כימותרפיה, האם אנחנו רוצים לתת לו השתלה במינון מופחת, או האם אנחנו רוצים לתת לו אחד מהפרוטוקולים החדשים, עם התרופות החדשות, שזה מינון גבוה עצימות, אבל נמוך ברעילות. אז לצורך זה אני מראה לכם את הנתונים שלנו בעשר שנים האחרונות שבהם השתלנו, היום זה כבר מספר גבוה יותר, כמעט 100 חולים עם MDS, 82 באנליזה הזאת, שהגיל החציוני שלהם היה 58, זאת אומרת חצי מהחולים היו מתחת, וחצי מהחולים היו מעל גיל 58 עד גיל למעשה 78, החולה המבוגר ביותר שהשתלנו. מבחינת הסוג התורם, בערך חצי חצי, לחצי מצאנו
אחמתים ולחצי תורם זר. מבחינת הפרוטוקול שהשתמשנו, אנחנו רואים שבעיקר השתמשנו בפרוטוקולים החדשים, 52 חולים, ה-RTC, הפרוטוקולים החדשים של טיפולים בתרופות חדשות, במינון גבוה, אבל שנסבלות, לעומת הפרוטוקולים הישנים, או ה-Reduced Intensity הקלאסי, טיפול מאוד קל. החולים רובם היו עם מחלה מתקדמת, אבל מיעוטם היו, שנקרא INT1, מחלה פחות מתקדמת, אלה היו בעיקר החולים הצעירים, ורוב החולים היו עם מחלה מתקדמת, עם הרבה בלסטים, עם התקדמות של, לכיוון של לויקמיה. מבחינת התוצאות, אנחנו סך הכל כמו בעולם, כ-40% מהחולים הבריאו במהלך. עכשיו, אם אנחנו נשווה, אנחנו רואים שמבחינת הישנות של המחלה אחרי ההשתלה, היא הייתה גבוהה יותר בפרוטוקול הקל, זה ברור, אם נותנים פרוטוקול יותר קל, הסיכוי שהמחלה תישנה הוא יותר גבוה. לעומת פה, אנחנו רואים זה בפרוטוקולים היותר אינטנסיביים, המילואבלטיבי הקלאסי או החדשיים. לעומת זאת, הרעילות של ההשתלה היא גם יותר גבוהה בפרוטוקולים האגרסיביים יותר. אז איך זה מסתכם ביחד? זה הסתכם ביחד שהתוצאות הכי טובות היו בפרוטוקולים החדשים, אלה שהשתלנו את רוב החולים, ובהם כ-50% מהחולים שלנו הבריאו. זה שימוש בתרופות חדשות להשתלה, שהן נסבלות יותר טוב. זה ה-RTC, 50% עבריים. באיזה תרופות אנחנו מדובר? אנחנו מדברים על שתי תרופות עיקריות שנכנסו לשימוש בשנים האחרונות. האחת היא הבוסולפן דרך הווריד. זו תרופה, בוסולפן היא תרופה כימותרפית שהשתמשו בכל השנים בהשתלת מח עצם, אבל בכדורים. המתן של הדרך הווריד, שפיתחו אותו לפני כ-10-15 שנה, הוריד מאוד את הרעילות של התרופה. וגם השילוב שלה יחד עם תרופה שנקראת פלודרמין הביא לפיתוח של פרוטוקול שהוא פרוטוקול אבלטיבי אבל יחסית נסבל גם על ידי אנשים בני 70. והתרופה עוד יותר חדשה היא בן דוד של הבוסולפן שנקרא טריאוסולפן. ובזה יש לנו את התוצאות הכי טובות עם 50 או אפילו כמעט 60% מהחולים עם הפרוטוקול הזה של הפלודרמין עם הטריאוסולפן שהצליחו להבריא. ואילו החולים שקיבלו את המיילואבלטיב הקלאסי שם התוצאות הרבה פחות טובות, כמו שהיה כל השנים עם MDS, בעיקר בגלל שחולים עם MDS חשופים מאוד לרעילות של התרופה. פחות לחזרה של המחלה, יותר לרעילות של ההשתלה. טריאוסולפן מאוד נראה מבטיח, והנה עוד קבוצה, קבוצה אירופאית, 45 חולים, פחות מהמספר שלנו, פורסם בעיתון חשוב לאחרונה, ששם גם כן עם טריאוסולפן תוצאות מאוד טובות עם הטיפול הזה. זה אני אדלג ונסביר שוב על רעילות לעומת הישנות. תוצאות ההשתלה הן תלויות באיזון הזה בין היעילות של המחלה לרעילות של המחלה. רעילות ההשתלה בחולים של MDS היא עלולה להיות גבוהה מהצפוי בגלל הגיל המתקדם, בגלל מחלות הרקע ובגלל עודף ברזל. עודף ברזל חושף לרעילות של ההשתלה כפי ששמענו מדוקטור דני לסקו. והרעילות עולה עם עוצמת הטיפול. כבר שניתן טיפול מכין יותר חזק, הרעילות תהיה יותר גבוהה. מצד שני, האויב השני של החולים, הישנות המחלה. הישנות תלויה בעיקר במצב של המחלה לפני ההשתלה. האם המחלה כבר התקדמה מאוד לכיוון של הלויקמיה, או עדיין היא בשלב שאין הרבה תאים של לויקמיה במח העצם. אם יש הרבה תאים של לויקמיה, הנטייה של המחלה להישנות היא יותר גבוהה. ואם נותנים טיפול מכין יותר עוצמתי, נטיית ההישנות היא יותר נמוכה. איך אנחנו מחליטים האם החולה שלנו, אנחנו צריך ניתן לו איזשהו טיפול לפני, או נלך ישר להשתלה. חולה שהבחנו אותו, יש לו מחלה מתקדמת, יש לו יחסית הרבה בלסטים, הרבה תאים של לויקמיה, עוד לא לויקמיה, בין, נגיד בין 10 ל-20 תאים של לויקמיה, אנחנו יודעים שזה חולה high risk, חולה בסיכון גבוה, כפי שדוקטור מרקל הראתה, שיכול, שההישרדות הצפויה שלו נמדדת בחודשים או עד שנה. מה נעשה איתו? אז יש לו 3 אופציות. אנחנו יכולים לתת לו כימותרפיה, כמו בחולה עם לויקמיה חריפה, כמו AML, ואחרי זה ללכת להשתלה. זאת אומרת, לנסות להפחית את הכמות של תאי הלויקמיה, להביא אותו להפוגה, ואחרי זה נלך להשתלה. אנחנו יכולים לתת לו טיפול בוידאזה, להפחית את תאי הלויקמיה, ואחרי זה ללכת להשתלה, או אנחנו יכולים ללכת להשתלה מיד. לא לעשות שום דבר קודם, לקחת אותו ככה כמו שהוא להשתלה.
לכל אחת מהדרכים האלה יש תומכים, כי לכל אחת מהדרכים האלה יש יתרונות וחסרונות. הצלחת ההשתלה היא תלויה במצב של המחלה לפני ההשתלה, ככל שיש פחות לויקמיה, הסיכויים להצליח יותר טובים, אבל היא תלויה גם מאוד במצבו הגופני של החולה. ככל שהחולה מצב גופני יותר טוב, סיכויי ההשתלה הם יותר טובים. טיפול כימותרפי כמו חולי לויקמיה יכול להפחית את כמות המחלה, אבל יש לזה מחיר. הטיפול הזה הוא טיפול מאוד קשה, הוא גם בחולי MDS מתקדם, הוא יעיל הרבה פחות מאשר חולים עם לויקמיה חריפה, ולכן אנחנו בתל השומר משתמשים בו הרבה פחות, יש מקומות שעדיין משתמשים בו, מתוך המחשבה שהטיפול הזה יחליש את החולה לקראת ההשתלה, ואין ערובה גם שהוא יצליח, אבל אם הוא מצליח, הסיכויי הצלחה הם יהיו יותר טובים. מה לגבי טיפול בוידאזה לפני ההשתלה? זאת בהחלט אופציה שמדברים עליה, הרבה מקומות בעולם וגם בארץ. הטיפול בוידאזה, הבעיה איתו שהוא טיפול מאוד ארוך. זה יכול לקחת 6 חודשים עד שאנחנו רואים אפקט של הטיפול בוידאזה, ולפעמים אם החולה הוא עם MDS מתקדם, והוא המועמד להשתלה, אם אנחנו ניתן לו וידאזה במשך 6 חודשים, המחלה, אם הוא לא יגיב לוידאזה, עלולה להתקדם בצורה ניכרת, והוא יפסיד את הצ'אנס שלו להשתלה. ולכן הגישה שלנו בתל השומר היא לעשות את ההשתלה בלי טיפול מקדים. לקחת את החולה, בתנאי שאין לו יותר מדי לויקמיה, עד 20% תאי לויקמיה, לקחת אותו ישר להשתלה כשהוא במצב גופני יחסית טוב, וזאת בגלל שעם התרופות החדשות אנחנו יכולים לתת לו כימותרפיה יותר אגרסיבית שהוא עדיין סובד. האם השיטה הזאת עובדת? לדעתנו בהחלט כן. אתם רואים כאן את עקומות ההישרדות אצלנו. עם התרופות החדשות אנחנו רואים ש-50% בערך הבריאו, וזה בערך מה שמצפים מחולים עם לויקמיה, שקיבלו טיפול כימותרפי ונכנסו להפוגה. בדרך כלל אלה גם התוצאות, אתם רואים את עקומות ההישרדות של חולים עם לויקמיה שקיבלו כימותרפיה והשיגו הפוגה. זאת אומרת, בידיים שלנו אין טעם לתת טיפולים מקדימים. אבל עדיין חולים עם מחלה מתקדמת, המחלה עלולה לחזור אחרי ההשתלה. אז מה אנחנו יכולים לעשות אחרי ההשתלה כדי להוריד את הסיכון שהמחלה תחזור? אז פה מדברים בעיקר בזמן האחרון, בחודשים האחרונים, על מתן של אותו וידאזה, לא לפני השתלה, גם אפשר לפני, אבל אחרי השתלה. ומסתבר שלוידאזה אחרי השתלה יש הרבה מאוד יתרונות. קודם כל זה טיפול שיכול למנוע הישנות. יש כמה קבוצות, גם אנחנו התחלנו לעשות את זה, שהראו שוידאזה אחרי השתלה מוריד את הישנות. וידאזה יחסית תרופה לא רעילה, ואפשר, חולים אחרי השתלה יכולים לסבול אותה יחסית טוב. כמובן אנחנו משתמשים במינונים יותר קטנים מאשר וידאזה לפני השתלה, כדי לא לדכא את מח העצם. מסתבר שוידאזה אחרי השתלה מגביר את האפקט של השתל כנגד המחלה. הוא עוזר, הוא מגביר את הביטוי של כל מיני חלבונים על תאי ה-MDS שנותרו אחרי השתלה, ועכשיו הם יותר חשופים לאפקט של השתל. לעומת זאת, הוא מפחית את הרעילות של ההשתלה, את ה-GVH. כך שסך הכל אנחנו חושבים היום שוידאזה אחרי השתלה בהחלט יכול לשפר את התוצאות שלה. ויש גם שיטות אחרות, כמו לתת, לחזק את מערכת החיסון של החולה על ידי מתן אירועים של לימפוציטים מהתורם אחרי ההשתלה ועוד כל מיני דברים, איך למנוע מהמחלה לחזור. אז אם לסכם את מה שהראיתי לכם, השתלת מח עצם מתורם היא טיפול שעשוי לרפא חולים עם MDS, אין דרך אחרת לרפא חולים עם MDS, זו הדרך היחידה. השתלה במינון מופחת מאפשרת השתלה גם בחולים מבוגרים עם MDS או חולים עם מחלות רקע, עם רעילות שהיא יחסית מופחתת, אבל כמובן הסיכון שהמחלה תחזור גבוה יותר. השתלה עם טיפול מכין אינטנסיבי יותר, מסוג ה-RTC שדיברנו עליו, עם התרופות כמו אבוסולפן דרך הווריד במנות גדולות, או עם טריאוסולפן, הוא עשוי להיות בעל התוצאות האופטימליות. הרעילות היא נמוכה כמו השתלות עם מינון מופחת, והיעילות היא כמו השתלות עם מינון גבוה. אין כנראה צורך בטיפול כימותרפי להשריית הפוגה טרם ההשתלה, בחולים שהמחלה לא מתקדמת יותר מדי, ובתנאי שמשתמשים בטיפול מספיק אינטנסיבי, ומתן של וידאזה אחרי ההשתלה עשוי להוריד את הסיכון להישנות. אז תודה לכל החברים שלי פה במחלקה להשתלות מהחצם, ותודה על ההקשבה, שעה מאוחרת הזאת.